טוב, חברים היקרים, שיהיה לכולנו חג שמח. היום אנחנו חוגגים יום עצמאות, אולי חג מצד אחד הכי חשוב למדינה שלנו, מצד שני חג מאוד מאוד מוזר, כי לפני החג הזה בעצם יש לנו יום אבל, וכל הזמן אנחנו נמצאים באיזושהי כזאת דיסוציאציה פסיכולוגית, מצד אחד שמחה, מצד אחד עצב וצער, ודיסוננס קוגניטיבי כזה, זה בעצם חלק מהמציאות שלנו, אבל היום יש לנו סיבה טובה לשמוח. אני עוד מעט מתכוון לנסוע לחברים והשנה כן לעשות על האש, כי לפני שנתיים לא היה מצב רוח בכלל, בגלל צמידות לשביעי באוקטובר. שנה שעברה אני ירושלמי, אז אני לא הייתי יכול לעשות את זה בגלל שריפות באזורנו, אבל השנה אני מקווה שכן זה יקרה, ולמרות שאני כן מקווה, אני לא פוסל שכל שעה יכולה להיות בעצם אזעקה, והאיראנים יכולים לחדש את הלחימה, ואנחנו גם כן יכולים לחדש עם האמריקאים את ההתקפות, אז הכל יכול להיות. אבל, בכל מקרה. יום עצמאות זה איכשהו חג, רוצים או לא רוצים, קשור בצורה ישירה לכוחות הביטחון שלנו, ואנחנו תמיד מצדיעים גם ללוחמים שלנו בחי"ר וגם לאנשי מודיעין שלנו, אנשי שב"כ, מוסד, ולחיל האוויר המבריקים שלנו, שדרך אגב אני לא מצליח להבין איך, מה היה במוח, בשכל של אותו פקיד בכיר במשרד הביטחון, שלפני כמה ימים ספורים שינה את המעמד של לוחמים, של טייסים ונווטים, ממעמד של לוחמים למעמד של תומכי לחימה. אמנם שנאמר שקרה פה טעות, אני מקווה שהטעות הזאת תתוקן כפי שהובטח בהקדם האפשרי, אבל זה איזושהי פארסה כמובן בלתי רגילה. אבל לדבר היום אני רוצה בעיקר על חיל הים. למה על חיל הים? אנחנו תמיד התייחסנו בישראל לחיל הים כאיזשהו חיל עזר כזה, חיל שהוא חשוב להגנת הגבולות, ושייטת 13 כמובן, שהייתה ידועה גם במבצעים כמו קרין A ומבצעים אחרים, אבל בכל מקרה אנחנו תמיד הסתמכנו מבחינת הכוח אש שלנו על חיל האוויר, על חי"ר, על שריון, על כוחות מיוחדים שלנו ופחות על חיל הים. אבל בימים האחרונים קראתי כמה מאמרים ושמעתי כמה ראיונות של אנשים מעניינים, והגעתי למסקנה שבעצם קרה שינוי אסטרטגי, וחיל הים שלנו הפך בעצם לכלי אסטרטגי לפרויקציית כוח של מדינת ישראל באזור. וכבר היו לנו תקדימים שחיל הים שלנו פעל נגד חות'ים בטווח של יותר מ-2,000 קילומטר מהגבולות של המדינה. ותשימו לב, בדוגמה, חיל הים המצרי, שמבחינת כמות האוניות הוא נחשב לצי שנכנס לעשירייה הראשונה בעולם, ומטרה העיקרית של הצי הזה זה בעצם שמירה על הריבונות המצרית בים האדום ועל שייט חופשי בתעלת סואץ, כי זה בעצם דבר חשוב ביותר לכלכלה המצרית. ואנחנו לא מרגישים בכלל את חיל הים המצרי בסיפור הזה, הוא לא קיים. ואנחנו כן משתמשים בחיל הים הזה, בשיתוף פעולה עם אמריקאים, עם איחוד האמירויות גם, ותקפנו חות'ים בטווח של יותר מ-2,000 קילומטר מהגבולות, ומה שמעניין, שכפי שכתבו בעיתונות הפתוחה, שליש מסד"כ באותה אוניית קרב, שר שנשלחה לתקיפה הזאת, הם היו בנות, הם היו בנות, ובנות בעצם ממלאות חלק חשוב ביותר בחיל הים, בכלל בכוחות הביטחון בישראל, אבל במיוחד בחיל הים, וממש לפני כמה שבועות פורסם שבפעם הראשונה בהיסטוריה של המדינה, אישה קיבלה תפקיד מפקדת באוניית קרב, אחת מאוניות קרב, שזה דבר מאוד מאוד חשוב לדעתי. ואנחנו
כמובן מכירים שיש לנו בשורות חיל הים 6 אוניות מדגם דולפין. האוניות תוצרת גרמניה, אבל זה לא נכון להגיד שזה תוצרת גרמניה, זה תוצרת גרמניה, אבל אנחנו גם לוקחים חלק מרכזי באבזור והשלמת הכנות טכנולוגיות של אותן אוניות, והאונייה השישית לא מזמן היא הגיעה גם כן לעמוד תחת דגל ישראל בשורות האוניות הקרב שלנו, והאוניות האלה למרות שהן אוניות דיזל, הן אוניות מאוד מאוד מיוחדות, בעצם צוללות מאוד מאוד מיוחדות, שמאפשרות לנו בעצם להגיע כמעט לכל אזור הנדרש מבחינת המרחק אסטרטגי. למה אני מתכוון? הצוללות האלה, היכולת שלהם להיות במצב תת-מימי הוא כמעט חודשיים, 50 יום, בגלל שעומדות שם גם מנועים מיוחדים, שזה לא רק דיזל, זה דיזל חשמלי, כן? זה מין, אפשר להגיד שזה היבריד, מה שאנחנו משתמשים במכוניות כמכוניות היבריד. בנוסף, יש שם טכנולוגיה חדשנית לייצור חשמל בעצם ממים שנמצאים בעצם סביב הצוללה, וייצור של חמצן, שזה דברים כמובן מאוד מאוד חשובים. והצוללות האלה יש להם אפשרות להשתמש בטילים שבעצם יכולים להיות מאובזרים בטיל נפץ מסוים, שכמו שאנחנו רגילים להגיד, אין לנו את זה, אבל אם נצטרך אנחנו נשתמש בו. אז אלה בעצם האפשרויות שעומדות ביכולות של צי הים שלנו, ואנחנו כמובן נאחל להם הצלחה, ובמיוחד לפני שכנראה אנחנו עומדים מול איום פוטנציאלי מול טורקיה, שכנראה זה בעצם יהיה סבב הבא של סיפור ההישרדות שלנו במזרח התיכון הסוער. אבל בינתיים שיהיה לכולנו חג שמח, וגרגורי תמר, תודה לכם.